עבודה, מה עושים היום? היום אנחנו מפרקים את הפרק הזאתי. הלך לנו המדבקה. אנחנו רוצים לעשות איזה חילוף בעתיד, אתם תראו גם מה אנחנו באמת נדביק על הרכבים. מוזמנים לנחש. נכון לעכשיו, אתם רואים את עיצומו של פרויקט. יואו, מה זה? כן, צריך פחחות, צריך פירוק עטיפה, עטיפה חדשה, אלומיניום בפנים, דלתות חדשות, אתם תראו הכל, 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 הכל. אנחנו נעשה לכם מכף רגל ועד ראש. אבל כן, כמו שאתם רואים, פרוסס מאוד כיף. מה אתה עושה עכשיו נגיד? מקלף את הגג, אני משער חצי שעה והמטר הזה ירד. חצי שעה הוא עוד אופטימי. מה אני אעשה, אחי? תסתכל על זה. מה זה חרא זה? של באר שבע גמרה לו על החיים. כן, קצת קשוח פה בבאר שבע, אבל תראו. כבר יחסית מקולף. חוץ מהצד הזה, פעם ככה זה היה נראה. אדם, מה אתה חושב על המדבקה הזאת? זאתי? הגיעה הזמנה. היא כבר מזמן בקבר ואיכשהו עדיין על הרכב, אבל... לא, דנצ'י זה באמת, זה פשוט מתפרק לי בידיים. תפרק את זה. שמע, זה נראה כמו... למה אתה? תחשוב את זה. תקשיב לזה, זה עושה קראנץ', אחי, מה זה החרא הזה? נעשה להם סרטון ASMR. אוי, לא! יאללה, ASMR. לא, רגע, תעצום את המצלמה. תמשיך. רגע, לאט. לא. הופה! קורטר פאנל במכה אחת, נודה. טוב, עכשיו אנחנו נבטל את האיתותים האלו, שיראה חלק. אדם, תוריד את הבגז. את החור של אבישר כבר ביטלתי אתמול, לא ניתן קרדיט לאדם. אני זה שעשה את זה. מי עוד הרכיב את השמשה? אתה או אני? אני לבד, נכון? כן, גם ירין החליט שבא לו לפרק את השמשה, אז הנה שמשה חדשה. ירין, אוהבים אותך בסך הכל. הופה, מה זה? טוב, אז אתמול אני ואדם סיימנו להוריד את כל המדבקה. האוטו חזר להיות ירוק. זה היה קצת מכוער, אבל מה נעשה? ועכשיו אני אתחיל לעשות פחחות פה בכנפיים המגעילות האלו. והנה הביטול מאתמול. נראה קצת מכוער, אבל חומר פחחות וצבע, זה יהיה מושלם. וזהו, תהנו. סיפי מיכאלי אבא, קליתי לו פיצטוקים 100 גרם קאצ'יו, פה בלילה יושנת איתי. זה יוני סיפי מיכאלי. זהו חבר'ה, הנה, פרשית. היא מוכנה להדבקה, היא מוכנה לדבר הזה שקורה פה. אני לא מאמין שאנחנו מתעדים את זה. אתם יודעים? באמת. המון שנים עושה דברים, ומעולם לא תיעדתי את עצמי עושה ולוגים. אנחנו עכשיו בפרק הראשון, בפרק השני. איזה פרק? זה דניאל, ראשון, שני, מה זה? זה לקט של כל הפרקים הקודמים שהיו בפרקים הקודמים. אני בחולני, לקט שלי. טובה, מתחילים את המדבקה על האוטו הצהוב, ירוק, איך שתקראו לזה. מה השעה ירין? מאוחר 10:30. מאוחר 10:30, מרוב שמאוחר נכבה לו השעון כבר. אבל אחרי יומיים של שיופים ושל הכנות, אנחנו מתחילים סוף סוף בהדבקה. וואסים, אתה חושב מסיים היום? בוא נקווה, אני מאמין שזה יהיה אתגר. זה יהיה אתגר, אבל נקווה שכן. תלוי, אנחנו נשארים פה כל הלילה. כן, נשים לילה לבן. יציאה לנו.
אז אנחנו נתחיל היום. ותקווה גם סיימה. אחלן. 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 אחלן? אחלן. אחלן. מי אמר אחלן? הוא אמר אחלן. אחלן.